שהלכת לאכול פיצה עם ראי באמצע שיעור. ראי גם מחנה? אמא, אבל למה את לוחשת? ברי, יש סיבה שאני לוחשת. לא. היא רק שתתה זירו. אני צריכה שתעזרי לי. אמא, אני צריכה שתעקבי אחרי ראי בבית ספר ותגידי לי אם היא אוכלת את האוכל שאני שמה לה. לא רוצה. אני וראי חברות, אני לא מספרת כלום. ברי, זה חשוב. תשאלי אותה. בוא תקשיבי. מגן ואני חושבות שראי לא אוכלת. וזה מאוד מאוד מסוכן. למה זה מסוכן? את יכולה לעשות את זה בשבילי? אבל איך? תלכי אליה היום בהפסקה האחרונה ותגידי לה ששוב הבאת לחברה שלך את האוכל, ואז תשאלי אותה אם נשאר על האוכל. תגידי לי מה היא אומרת לך, בסדר? טוב. אני כל כך למורה הזאת תמיד בת לך. ראי, יש לך עוד אוכל? ברי, שוב הבאת לחברה את האוכל? כן. ומהבוקר רק עכשיו הסכמת לבוא. כן, כי לא הייתי רעבה. ברי, על מי את עובדת? את כל שנייה רעבה. אמא שלחה אותך? הבנתי. שלחת את ברי לעקוב אחריי? ראי, די כבר, את לא מבינה שיכול לקרות לך משהו?